לאחר הטבח הנורא ב7 באוקטובר. אתם מעניקים פרס עצום לטרור. Peyama Netanyahu jibo welatên ku dewleta Filistînê nas kirine. Serokwezîr Netanyahu jibo wan serokên ku piştî komkuca tirsnaka hefte Oktober dewleta Filistînê nas dikin, peyamek mina zelal heye. Hûn selatek mezin didin terörizme. û peyamek din jibo ve heye ev yek çenabe. Li Çîhustan û Samaryayê dewletek Filistînê tune. Îro keyaniya yekbûyî Kanada û Avustralya ra gihandin ku ev ê dewleta Filistînê nas bikin. Her se velatan jî padşahî heye. Charles III padişahê Kanada, Avustralya ו אינגליסטניה. יש לי מסר ברור לאותם מנהיגים שמכירים במדינה פלסטינית לאחר הטבח הנורא ב7 באוקטובר. אתם מעניקים פרס עצום לטרור. ויש לי מסר נוסף עבורכם. זה לא יהיה. לא תקום מדינה פלסטינית ממערב לירדן. במשך שנים אני מנעתי את הקמתה של מדינת טרור זו מול לחצים אדירים, גם מבית וגם מן החוץ. עשינו זאת בנחישות ועשינו זאת בתבונה מדינית. לא כל שכן. הכפלנו את ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון ונמשיך בדרך זו. המענה לניסיון האחרון לכפות עלינו מדינת טרור בלב ארצנו, המענה הזה יינתן לאחר שובי מארצות הברית. תמתינו.